שלו מג'לברג ישראל, והיום אני רוצה להציג בפניכם משחק שאני ממש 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 אוהב. אפשר להגיד שבעיקר התמכרתי אליו. משחק הזה נקרא סקי ספארי. משחק, סוג של משחק גלישה מאוד מאוד כיפי, עם המון אפשרויות, אני כבר אציג לכם אותו. משחק הזה היה בחינם לזמן מוגבל לפני כשבוע, שבועיים בערך, ואפשר לחפש באתר. אני לא יודע בדיוק מה המחיר שלו כרגע, אבל זה לדעתי לא יותר מ-4 שקלים, פחות או יותר. אז בואו תראו למה אני מאוד אהבתי אותו בכל אופן. מה שאתם צריכים לעשות, כמו שראיתם במשחק עצמו, אתם בעצם צריכים לגלוש במורד הגבעה, כמובן כמה שפחות להיתקע בסלעים שיש בדרך, ויש את הפינגווינים והזאב, מה שזה לא יהיה, ויש שלג שרץ, אתם נעזרים, אתם פשוט תופסים אותם בדרך עם משחלות שלג וטילים, יש לכם חנות שאתם יכולים לקנות את כל הדברים האלה, פשוט בלי סוף, ככל שאתם צורים יותר נקודות אתם יכולים לקנות יותר דברים, כמו משחלות שונות וכל מיני טילים שמשגרים אתכם או נשרים שמאפים אתכם גבוה יותר וכן הלאה. משחק מאוד מומלץ, אני באופן אישי מכור אליו בצורה באמת קשה מאוד, אני משחק כמה וכמה פעמים ביום
וזהו, מקווה שתהנו. תמיד יש לנו מג'נריק ישראל. ביי ביי.